שלום חברים יקרים. היום אני רוצה לדבר איתכם על הרגעים המיוחדים שיש לנו בפרשת השבוע, ועל כוח עצום שאפשר לקחת מהסיפור של יוסף והאחים שלו ממש לחיים שלנו. רבי ישעיהו פינטו מביא בספרו תורת הרי"ף על פרשת השבוע. אחרי כל מה שיוסף עבר, בסוף הוא עומד מול האחים שלו ואומר להם משהו שמטלטל את הלב. במקום להאשים אותם ובמקום לנקום בהם, הוא מרגיע אותם ואומר להם, ועתה אל תעצבו ואל יכר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. לא אתם שלחתם אותי הנה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. יוסף מלמד אותנו הסתכלות אחרת על החיים. כן, אנשים עושים בחירות, כן, היו טעויות וכאב, אבל מעל הכל יש יד מכוונת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה שמשהו יוביל לטוב, גם מה שנראה רע בדרך יכול להפוך לשליחות. יוסף נמכר, ירד למצרים, עבר בור וכלא, ובסוף נהיה משנה למלך, כדי להציל משפחה שלמה וגם עם שלם מרעב. ואז מגיע הרגע המיוחד של 3 העצות שיוסף נותן לאחים שלו, וזה מסר לחיים שלנו. העצה הראשונה, אל תתעצבו, אל תתעקו בתוך העצבות על מה שהיה. עצב לפעמים משתק ולא נותן לקום. העצה השנייה, אל יכר בעיניכם. כלומר, אל תכעסו על עצמכם ואל תשקעו באשמה. יש הבדל בין לקחת אחריות לבין להיהרס מרגשות אשמה. והעצה השלישית, רגע לפני שהם יוצאים לדרך, אל תרגזו בדרך. אל תריבו ביניכם. אל תחפשו מי השם, ואל תפרקו את הכאב אחד על השני. תשמרו על אחדות ותמשיכו קדימה. יוסף מביא פה מסר עצום. אם הקדוש ברוך הוא הוביל אותי לכאן, אז אני לא חי בעבר. אני משתמש בעבר כדי לבנות עתיד. לא נשבר מעצב, לא נתקע באשמה, ולא כועס על אחרים בדרך. מסופר על הרבי מלובביץ', האדמו"ר השביעי של תנועת חב"ד, שהיה קודש קודשים. אחד החסידים של הרבי מלובביץ', הרב אברהם רוטנברג, מספר שיום אחד הוא קיבל מכתב דחוף מאחיו מארץ ישראל. זה היה יום חמישי אחר הצהריים. ובמכתב היה כתוב, אבא עבר התקף לב, המצב קריטי, צריך רחמים מהשמיים. הרב רוטנברג נלחץ מאוד. הוא ניגש מיד לרבה עם פתק שבו כתב את המצב על אביו, וסיים במילים, כבר אינני יודע מה לחשוב. הרבי מלובביץ' מיד קרא את הפתק, סימן בעת את המילים האלה וכתב לו תשובה קצרה וחזקה. זה פלא, הרי ידועה הוראת רבותינו, דרך גות בת זין גות, לחשוב טוב ולפתוח בקדוש ברוך הוא. ואני מצפה לבשורות טובות. כך סיים הרבי את הפתק, את המכתב. הרב רוטנברג מספר שמאותו רגע הוא השתדל ממש להחליף את הפחד בביטחון, לחשוב טוב ולדבר טוב. עברו יום שישי ושבת. במוצאי שבת, הדבר הראשון שהוא עשה היה להתקשר הביתה. אמא שלו ענתה לו בהתרגשות, ברוך השם, אבא כבר יצא מהסכנה. הוא שמח שמחה גדולה. הוא שאל אותה, מתי התחיל השיפור? והיא ענתה לו, כבר בליל חמישי. הוא כבר הבין. למחרת, ביום ראשון, כשהוא הגיע ל-770, בבית הכנסת בקראון הייטס, הרבי מלובביץ' ניגש אליו ושאל אותו,
יש בשורות טובות. הרב רוטנברג ענה לרבה שכן, וסיפר לו שאביו יצא מהסכנה. הרבה שאל אותו, וממתי? הוא ענה לרבה, מליל חמישי. הרבה מלובביץ' שאל אותו, ומתי אתה התחלת לחשוב טוב? והוא ענה לרבה, מהרגע שהרבה כתב לי. וזה בדיוק החיבור לפרשה. יוסף אומר לאחים שלו, אל תישברו ממה שהיה, ואל תריבו בדרך. כלומר, אל תתעכבו בעצבות או באשמה שמורידות אתכם. ואל תוציאו את הלחץ אחד על השני. במקום זה, תזכרו שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם. ותמשיכו קדימה באמונה ובביטחון. וכשחיים ככה, הדיבור נהיה רגוע יותר, ההתנהגות משתנה, והשלום בבית מתחזק. זו דרך שמביאה ברכה. חברים יקרים, בשולחן השבת, כשנשב עם המשפחה ועם הילדים, כל אחד מאיתנו יכול לבחור השבוע לקחת את המשפט של יוסף ולחיות איתו. להגיד על משהו שמציק לנו, אני לא מבין הכל, אבל אני מאמין שהקדוש ברוך הוא מוביל אותי למחיה, לתיקון ולצמיחה. ואז הדרך נהיית רגועה יותר. הבית נהיה מאוחד יותר, והלב נהיה חזק יותר. שבת שלום.